יש גמרא בברכות זין עמוד ב', שמה כותבת הגמרא, אמרו חז"ל, אמר רבי יוחנן, אמר רבי שמעון בר יוחאי, רשב"י הקדוש, קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. לפעמים אנחנו רואים, לא עלינו, לא עלינו, רבי יצחק, אנחנו רואים מלחמות קשות, אנחנו רואים פיגועים קשים, אנחנו רואים דברים מאוד מזעזעים, אנחנו רואים מדינות נלחמות במדינות, עמים בתוך עמים, אנחנו רואים תמונות מזעזעות. אומרת הגמרא בברכות ז' עמוד ב', אבל יש משהו יותר קשה ממלחמת גוג ומגוג, שזה מלחמה קשה ביותר, זה מלחמה אחרונה, זה מלחמה עקובה מדם, זו מלחמה אכזרית שעוד אנחנו לא יכולים לדמיין אותה. זה בעצם מה שכולם מכינים בעולם היום. טיואן, סין, אוקראינה, רוסיה, אמריקה, רוסיה, ישראל, לבנון, כל מה שאתם שומעים, את כל המדינות בעולם, כולם חרחרים מלחמה. ומה זה גוג ומגוג? שכל האומות העולם, כל האומות ביחד, יילחמו זה בזה. אומר, וזה אפילו לא קל. לא רק שזה לא קשה, זה לא קל. אם אתה משווה את זה למה שקורה בבית של האדם שיש שם תרבות רעה. מה זה תרבות רעה? תרבות רעה זה שאנשים בבית מדברים בזלזול אחד לשני, שמזלזלים אחד בשני, שמכפישים אחד את השני, שמקניטים אחד את השני, שמעליבים אחד את השני, שמשפילים שלא מעריכים אחד את השני, שמתלוננים אחד על השני, שמשווים אותך למישהו אחר. אומרת הגמרא, וזוהי תרבות קשה, שהיא קשה יותר ממלחמת גוג ומגוג. אתם יודעים, יש פה קצת ילדים, בחורים צעירים, אבל הרוב פה שנמצאים ונמצאות כאן זה כבר נשים שעברו קצת חיים, בין נשואות, בין לפני חתונה, בין אפילו סבתות לנכדים, בין רק שהתחתנו, בין שעומדות להתחתן. ואני רוצה להגיד לכם שאם יש משהו שהוא קשה יותר מהכל, זה שבתוך המקום שאמור להיות המבטח שלך, אמור להיות המגן שלך, אמור להיות השמירה שלך, אמור להיות זה שעושה לך נעים, אם יש משהו הכי קשה בעולם, זה שהבית שלך הופך להיות המקום הכי רע לך בעולם. על זה אומרת התורה, קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. גמרא ברכות ז' ב'. מי שלא עבר בבית יסורים, מי שלא עבר בבית השפלות, מי שלא עבר בבית חוסר הערכה, מי שלא עבר בבית גרזנים של לשון, לא יודע להבין את מה שעכשיו אני אומר פה. מי שיושב פה ילד, מה, על מה הוא מדבר, מה הוא מנסה להגיד, מה הוא לא מנסה להגיד. לא, אני אומר לכם. אני אומר לכם, תקשיבו טוב למה שאני אומר לכם. כל רעה שבעולם, כל הרעות, כל המצבים הרעים בעולם, רק לא רע בתוך הבית.